100% אימא. שיר לאימא, כתבה ריקי זקן. מאה אחוז אימא, את 100%. יום בלי נשיקה, בשבילך זה בזבוז. את אימא 100 גדול. את 100% אימא שלי, את 100 עגול. לא תרשי לו לרם, אל ביתנו לחדור, כי בתוך חורף אפור, את כמו יונה לבנה. מול כל רם עומדת איתנה, ממציאה את השמש בכל עונה. הנה את אומרת, אמנם השמש כעת מסתתרת, אך תמיד השמש חוזרת. לא לנצח תתחבאי מאחורי הענן, את עם השמש מאירה בביתנו הקטן. את 100% אימא, לפעמים את מדמיינת שאת פחות. את אימא מצחיקונת שכזאת, את 100% אימא, לא פחות. ואיך שרק את יודעת, לנקות את הדמעות, לגמד את החושך, להחליש את הרעש, להמציא את המילים הטובות. אז אין פחות, את 100% אימא, עם כל הכבוד. את אימא 100 גדול, את 100% אימא שלי, את 100 עגול. אתה הלב של אימא, כתבה ריקי זקן. ילד של אהבה, אתה הלב של אימא. לאהוב אותך זה לרקוד בין כוכבים שובבים. אתה הכוכב של אימא, אין עוד כמוך כוכבים. אתה הלב של אימא, לאהוב אותך זה החיים. נשיקה מודבקת או נשיקה מרחפת, מתמיד ומאז, יום בלי נשיקה הוא יום מבוזבז. הצחוק יפה, נצחק מכל הלב.
אתה לב של אמא, לב אוהב. לחבק אותך, זה החיים. אתה הלב של אמא. יום בלי נשיקה הוא יום מבוזבז, כתבה ריקי זקן. יום חולין או יום של חג, יום ביחד, יום לבד, יום באמצע, יום בצד. יום בלי נשיקה הוא יום מבוזבז. יום חורפי או יום של שמש, יום בבית, יום לצאת, יום בשמש, יום בצל. יום בלי נשיקה או יום מבוזבז. יום עצוב או יום של שמחה, יום מבולבל או יום שיודע, יום ארוך או יום קצר. יום בלי נשיקה הוא יום מבוזבז. יום שלכת, יום פריחה, יום שלום, יום מלחמה, יום כועס, יום סולח, יום זוכר, יום שוכח. יום בלי נשיקה הוא יום מבוזבז. יום למטה, יום למעלה, יום או שכבר לילה. יום בלי נשיקה הוא יום מבוזבז. ילד עם בלון, כתבה ריקי זקן. יום טוב וחמים, אני ואימא בגינה מטיילים. הנה אישה עם עגלה, ובעגלה תינוק קטן, מתוקי וחייכן. גם אני רוצה להיות תינוק חמוד כל הזמן, אמרתי לאמא כאשר עברנו ליד עץ שתקן. בעצם אני רוצה להיות עץ שקט ולא מתרוצץ. סביב העץ הפרחים מכוחם לכל עבר שולחים. לא הצלחתי להחליט מה כדאי לי יותר, להיות פרח בעל ריח או עץ לא מתרוצץ. ובאו הפרפרים לעוף בין הפרחים, ורציתי להיות פרפר
אז אמא אמרה, לעוף אי אפשר. ישבנו על ספסל, בין גברת לאדון, אני ילד עם בלון, ואמא שדואגת לי המון. שיר לאימא, כתבה ריקי זקן. עם ניסים בעולם יש אימי היקרה, מעטים את הרבים מנצחים בגבורה. כוכבים כך יודעים מן הסתם שזהו לילה, והשמש בבוקר עולה לה. עם אותות יש ומופתים אמי היקרה, וניסים כאן קוראים יום יום בלי מילים. ניסים מתרחשים, אור עולה ממרחקים, את החושך שוכחים. ואיך את החושך מגרשים? יש ניסים בעולם, אומרת אמי. אם ניסים בעולם יש אמי היקרה, אז יצרינה את הזמן שלא יחלוף במהרה. אהבה שלי, כתבה ריקי זקן. אני אוהבת אותך כמו שני דגים הצוללים במים עמוקים, כמו ריח יסמין חזק מריחים מכל מרחק. אתה המתוק שלי, כשאתה מחבק אני מתרגשת, הלב דופק חזק מריחים מכל מרחק. וכשאתה אומר לי במילים נוצרים עוד גלים, גלי אהבה גדולים. אתה המתוק שלי, ואתה יודע שאני אוהבת אותך כי אתה מרגיש, ואתה לא צריך לנחש, אתה מתרגש. וברור לכולם שאתה אוהב אותי גם. אני אוהבת אותך, זה חזק, מריחים אהבה מכל מרחק. כנפיים של מלאך, כתבה ריקי זקן. לאימא, כסינה אימא ותני נשיקה לחלומות טובים. תני ליטוף, זה מרדים. אחת או שתיים
כך צונחות לי העיניים, ופתאום את אימא עם כנפיים. את אימא עם כנפיים קסומות, היודעת לעוף בתוך חלומות. אמא, יש לך כנפיים, את עפה כמו יונה, ובשמיים, אמא, את די קטנה. עכשיו את מבינה, רואה, אמרתי לך, את לא סתם אמא, את אמא, מלאך. לא היית בטוחה שאמרתי שאת יכולה לעוף כמו גדולה. ועכשיו שאת עפה, ספרי, האם אי פעם יהיו גם לי כנפיים כמו שלך? כי יש לך אמא כנפיים של מלאך.